בעזרת השם, חז"ל אומרים דבר בעיתו מה טוב, ואנחנו בחודש אלול, שכידוע זה ההכנה לראש השנה ועשרת ימי תשובה, אז נדבר היום קצת על כמה נקודות שהם יסוד והכנה העבודה של חודש אלול. בספר מכתב מאליהו אומר הרב דסלר יסוד מאוד גדול. הוא שואל שאלה, על מה דנים אותנו בראש השנה? ידוע, ראש השנה זה יום הדין. דנים את האדם על כל המציאות שלו, על כל מעשיו, וזה משפיע מאוד על מה שיהיה בהמשך, כל השנה הבאה. שואל הרב דסלר, מה היסוד של המשפט? אומר הרב דסלר, בוודאי שמצד אחד דנים אותנו על המעשים שלנו, עד כמה זכינו לעשות מעשים טובים ולהתרחק ממעשים רעים. אומר, אבל זה לא הפנימיות והמהות של המשפט. המהות והפנימיות של המשפט זה עניין אחר לגמרי. הוא אומר שם יסוד מאוד גדול, שרבי נתן מביא את זה גם בכמה מקומות בליקוטי הלכות. אומר הרב דסלר, שעיקר המשפט זה על המהות הפנימית של האדם, ומהי המהות הפנימית של האדם, מה האדם רוצה. דנים את האדם על הרצונות שלו. בראש השנה הקדוש ברוך הוא מסתכל לא יותר ממשהו, הרבה יותר ממשהו מסתכל על המעשים של האדם, הוא מסתכל לאן האדם שואף, מה האדם רוצה. הרצון זה שורש הנשמה של האדם. ולכן, עיקר הבחירה שלנו ועיקר העבודה שלנו זה ברצון. לכן אומר הרב דסלר, שחודש אלול שהוא הכנה לראש השנה, הדבר הראשון, הנקודה הראשונה שלנו בעבודה של חודש אלול זה לחזק את הרצונות הטובים שלנו. וזה נקרא, וזה מה שחז"ל אומרים, שאלול נקרא חודש הרחמים והסליחות. מה הרחמים של חודש אלול? מה הם הרחמים? איזה רחמים מתגלים בחודש אלול? אז מישהו אמר לי לפני כמה ימים שהוא חושב שאם הוא יעשה איזה עסק הוא יכול להרוויח חצי מיליון דולר, זה הרחמים של חודש אלול. אבל באמת, הרחמים של חודש אלול זה רחמים של רוחניות. זה רחמים בתיקון האדם. והרחמים של חודש אלול זה שיש סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא מאיר אור מיוחד בעולם, שזה נקרא, אז רבנו ארי כותב בשאר הכוונות, זה נקרא י' ג' מידות של רחמים. זה מה שאנחנו אומרים, לכן אומרים בחודש אלול הרבה את היו"ד ג' מידות של רחמים, כי זה מאיר עכשיו בעולם, ועיקר הרחמים של הקדוש ברוך הוא זה לחזק אותנו ולעורר אותנו ברצונות טובים. כי עיקר מה שהאדם נרדם בעולם הזה ושוכח את האמת, זה כשיש לו רצונות לא טובים. כשאדם רוצה את העולם הזה, רוצה להשיג את העולם הזה, והיצר הרע כידוע, כמו שכולנו יודעים את זה, עובד חזק מאוד על העניין הזה לחזק אותנו ולעורר אותנו ברצונות של העולם הזה. חודש אלול, הרחמים של חודש אלול זה שעכשיו יש עת רצון להתחזק, אבל בדיוק בנקודה הפוכה, להתחזק ברצונות טובים. אז הדבר הראשון, היסוד הראשון של העבודה של חודש אלול זה להגיד כל יום לקדוש ברוך הוא, אני רוצה את האמת, אני רוצה אותך, אני רוצה את האמת, אני רוצה את הטוב, אני רוצה להיות בקדושה, בטהרה. אם יש למישהו סיפורי צדיקים שהוא קרא והוא ככה מרגיש התקשרות עם איזה צדיק, איזה סיפור של צדיק, אז שיגיד, אני רוצה להיות כמו הצדיק הזה. השבוע מישהו אמר לי, אני רוצה להיות כמו רבי שמעון בר יוחאי שהיה במערה. הוא היה כל יום, אליהו הנביא בא, היה מלמד אותו תורה, לא ידע בכלל מהעולם הזה 13 שנה, הוא אומר, אני רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. אמרתי לו, זה חודש אלול שלך. חודש אלול שלך זה שאתה רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. כשאנחנו מתבוננים בעניין של הרצונות, בעבודה של הרצונות של חודש אלול, אז צריך, לפני שאנחנו מדברים על זה, אז אנחנו צריכים התבוננות. קצת אדם צריך כל יום 4 דקות התבוננות. אם הוא רוצה, יכול להאריך עד 5 דקות, לא צריך יותר. בין 3 ל-5 דקות התבוננות. ומה ההתבוננות? ההתבוננות צריכה להיות איפה נמצא הטוב האמיתי. איפה באמת טוב לנו. היצר המטה אותנו. יש כאלה אנשים, וזה לא מעט, שבטוחים שאם כל חודש הם יקבלו הביתה מזוודה עם מיליון דולר ודירה של 5 חדרים, פנטהאוס, תלוי, יש כאלה שמעדיפים
וילה עם חצר, כל אחד לפי הרצונות הפנימיים שלו, השאיפות שלו, אז הם אומרים שמה יהיה העושר. אבל פה צריך את ההתבוננות, בחודש אלול אנחנו צריכים קצת להעמיק בזה, ולהתבונן איפה באמת הטוב נמצא. ברגע שאדם נמצא עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא קצת מאיר לו אור בלב, אז האדם נמצא בעולם הזה בגן עדן. אבינו אומר, איפה גן עדן וגיהנום נמצאים? אז אבינו אומר, בשיחות הרן, שני אנשים יושבים זה ליד זה, אוכלים אותו בשולחן אחד, אוכלים ביחד, בדיוק את אותו אוכל, אומר, אחד בגיהנום, אחד בגן עדן. למה אחד בגיהנום בגן עדן? הם ביחד, הם פה, רואים אותם, אותו אוכל. אומר, רבנו מגלה לנו יסוד מאוד עמוק. הגן עדן והגיהנום זה המצב של הלב של האדם היהודי. איפה שהלב נמצא, מה שמאיר לאדם בלב, אז או שמאיר לו גן עדן, או שמאיר לו גיהנום. או שמאיר לו הדרך מגן עדן לגיהנום, או הפוך, מהגיהנום לגן עדן. אז זה קצת קשה, כי לא מאיר לו לא זה ולא זה. אבל העיקר זה מה מאיר לנו בלב. אנשים שיש להם לפעמים, רואים את זה, או שקראנו סיפורים, אנשים שמאיר להם אור של קדושה, אור של אהבת השם, אור של יראת שמיים, זה מאיר להם בתוך הלב. אנחנו ראינו הרבה פעמים, הם נמצאים בחיצוניות, בכאלה מצבים לא נעימים, עניות ודחקות וכל מיני צער וכל מיני צמצומים, אבל בכלל הם לא מרגישים שום דבר מזה. מדוע? כי באמת עיקר המציאות האמיתית של האדם זה מה שיש לנו בלב. שיש לנו אור של השם בלב, אז אנחנו בגן עדן. לפני כמה זמן, אחד הילדים שלי הביא הבית הספר שנקרא ירושלים של מעלה. סיפורים אמיתיים של ירושלים לפני 100 ו-150 שנה. אז מה, אי אפשר לתאר איזה עניות הם חיו אז. זה מושגים שהיום בדור שלנו, אנחנו אפילו לא, אנחנו לא יודעים שיש כזה דבר. אחד הסיפורים שם היה שפעם מישהו, אחד האברכים שם מפה חדשה על השולחן. מפה חדשה. מה המפה הזאת הייתה? חתיכת בד, אבל היא הייתה חדשה. היום אחד הרב שלו ביקר אותו, אז הוא כמעט נידע אותו. על מה הוא הקפיד עליו כל כך? על זה שהוא חי כאלה חיים של מותרות, שהוא שם מפה חדשה על השולחן. אז אחר כך התלמיד הסביר לרבו, אמר לו, תראה, באמת אתה צודק, חס ושלום, אני לא הייתי נכשל בכזה דבר. אני יודע שזה חמור מאוד, זה חיי מותרות, הדבר הזה. רק מה, זה דודה שלנו, בחוץ לארץ שכנו את המפה, והיא באה לבקר. אז רצינו לכבד אותה, שאז לכן שמתי את המפה על השולחן. אבל אמר כבוד הרב, חס ושלום שהרב לא יחשוב שאנחנו חיים כל כך בחיים מותרות כאלה. אז זה היה החיים שלהם. זה כפשוטו היה החיים שלהם. אז יש שם סיפורים מופלאים מאוד. אבל איפה הם חיו? עם כל זה הם חיו בגן עדן. זה שם, היו מרגישים כזה קדושה, כזאת טהרה, שהיה להם כל היום שמחה ואושר ואור. אז מדוע צריך להתבנן בדבר הזה? מכיוון שהיצע הרע הרבה פעמים מטעה אותנו למה אנחנו בכלל, הוא מטעה אותנו לאיזה כיוון לשאוף. הוא נותן לנו שאיפות של העולם הזה. והוא מבלבל אותנו בנקודה הזאת, היצע הרע. אז זה חודש אלול, זה ההתבוננות והעבודה, לאן אנחנו באמת צריכים לשאוף. מה המקום האמיתי? האדם יכולים לתת לו את כל ההצלחות של העולם הזה, הוא יהיה, אפילו יכול להיות שהוא יגיע למעלה כל כך גבוהה שיהיה סגן ראש הממשלה, ויהיה לו באמת מיליון דולר כל חודש, ובאמת הוא חי בגיהנום. אין לו שום עושר, שום ענאה ושום שמחה מהדבר הזה. אז אנחנו צריכים להתבונן איפה באמת העושר האמיתי, איפה באמת השמחה האמיתית. וזה יסוד מאוד גדול. בהתבוננות, בהכנה שלנו לראש השנה, זה יסוד מאוד גדול, שאנחנו נתבונן ונבין, נשיב אל הלב את הנקודה הזאת, שהטוב האמיתי, העושר האמיתי, השמחה האמיתית, באמת זה רק במקום אחד, להיות עם הקדוש ברוך הוא, להרגיש קרבה לקדוש ברוך הוא. אז זה, אנחנו מתבוננים, צריכים להתבונן בזה בחודש אלול, ואחר כך להגיד לקדוש ברוך הוא, זה מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים את הקרבה אליך, אנחנו רוצים בלימוד התורה, בתפילה, בלעשות מצוות, לעשות חסדים, לאהוב כל יהודי, ללמד, לראות בעין טובה כל יהודי. זה המקום הזה, זה נקרא גן עדן. גן עדן זה עין טובה, זה שמחה, זה הרגשה של אהבת השם. זה הגן עדן. אז בחודש אלול אנחנו צריכים ללכת הרבה עם רצונות וכיסופים על נקודת האמת. אומר הרב דסלר, יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה.
אדם שזה באמת הפנימיות של הלב שלו. ובאמת הכוונה שאנחנו מתחזקים בזה, כי בוודאי שאנחנו, יש בנו לצד הזה ולצד הזה, אבל אנחנו משתדלים להתחזק לצד הנכון, לצד הטוב. אומר הרב דסטר בהם, בספר מכתם אליהו, הוא אומר דבר נפלא מאוד. בוודאי שהקדוש ברוך הוא דן אותו לכף זכות. אם אדם הולך עם הנקודה הזאת, בוודאי שמשפטו יצא שדנים אותו לכף זכות. מדוע? כי המשפט, הוא אומר, נכון שדנים אותנו על המעשים, אבל מה דנים אותנו על המעשים? עד כמה המעשים השפיעו על הרצונות. כי בדרך כלל, ואדם עושה מצווה, זה מעורר בו רצונות לקדושה. אדם עושה עבירה, חלילה, זה מעורר בו רצונות הפוכים. אבל מה קרה מצב? אדם נכשל. הוא הולך בדרך טובה, הוא רוצה והוא משתדל, אבל הוא נכשל. בדרך הוא נכשל. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. וברגע שהוא נכשל, במשהו, מיד הוא מצטער, מיד הוא מתחרט. ואז הוא מתבייש ואומר לקדוש ברוך הוא, אבא תסלח לי, תרחם עליי. מה הדין של המעשים האלה? אומר הרב דסלר, ובשמיים מחשבים לו את הדברים האלה כמצוות ולא כעבירות. אדם נכשל, מיד התבייש בדבר הזה, ומאז מתחרט, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, חס ושלום, אני רוצה להתקרב אליך, לא להתרחק, מיד הכישלון הופך להיות סיבה לעלייה. העבירה הזאת היא לא עבירה, בשמיים יודעים שזה לא עבירה. הוא מביא מדרש תנחומה, כתוב במדרש תנחומה, זה פרשת כתיסה, אומר המדרש בלשון כזאת, אומר, בוא ראה כמה חביבים ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, שמהעבירות שלהם נעשים מעלות, שכל העבירה שהם עושים, הקדוש ברוך הוא מעלה אותם על ידי העבירה הזאת. והמדרש מביא כמה דוגמאות. אחד הדוגמאות, אומר המדרש, אחרי שהעם ישראל חטא בחטא העגל, שזה היה חטא נורא והיום, עם ישראל קיבל את התורה, שמע את עשרת הדיברות, עכשיו משה רבנו עלה להר סיני לקבל את התורה, 40 יום עברו מהמעמד הכי גדול מבריאת העולם, שהקדוש ברוך הוא התגלה לכל עם ישראל. מהמעמד הזה, 40 יום אחרי זה, עשו עגל, עבודה זרה בהר סיני. יותר חמור מזה, חז"ל אומרים, קלה זנתה בחופתה. איזה מין דבר זה לעשות עבודה זרה בהר סיני, 40 יום אחרי מתן תורה. אומר, עם ישראל עשה תשובה, משה רבנו ירד, עורר אותם בתשובה. מה נעשה מזה? זה המדרש אומר. הקדוש ברוך הוא אמר להם, אני נותן לכם מצווה, מצוות שקלים. כל אחד נותן חצי שקל כופר על נפשו. אומר המדרש, בוא תראה מה נעשה מהעבירה של חטא העגל. מה נעשה מזה? מצווה. אז אומר, ברגע שאדם, אומר הרב דסלר, ברגע שאדם מערער בתשובה, מתחרט, מתבייש בכישלון שלו, בנפילה שלו, מיד הכישלון והנפילה הופכים להיות לסיבה לעלייה ולא לירידה בכלל. אז זה הנקודה הפנימית שרבי נתן כל כך מחזק אותנו ומלמד אותנו את היסוד הזה ללכת עם רצונות טובים, ללכת עם רצונות טובים לפני הקדוש ברוך הוא, גם אם אנחנו לא מצליחים תמיד להתנהג הכי הכי נכון בעולם. בדור שלנו זה כמעט בלתי אפשרי. זה אין סוף ניסיונות וקשיים ופיתויים. אבל מיד להפוך את זה לדיבורים עם השם, מיד להפוך את זה לסיבה להצטער שנכשלנו, עבר עלינו מה שעבר עלינו, מיד זה מתהפך לטובה. זה היסוד הראשון שאומר הרב דסלר במכתם אליהו בהכנה שלנו לחודש אלול. עוד נקודה אחת. לפני זה, רבנו אומר שאדם צריך להיות בראש השנה חכם. מה זה חכם בראש השנה? רבנו אומר שיחשוב מחשבות טובות. מה זה מחשבות טובות? רבנו אומר, אדם צריך בחודש אלול, בראש השנה, ללכת עם מחשבות טובות. מה זה מחשבות טובות? מחשבות טובות זה רצונות טובים. אפילו אם אדם רוצה דברים, הוא אומר, אבל זה לא שייך למציאות שלי כרגע. אני יודע, אני לא יכול לעשות את זה. בסדר, אני רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. אבל ברוך השם, אישה, ילדים, פרנסה, אני כל יום צריך ללכת לעבודה. אני לא אלך לעבודה, אני אבוא לאשתי, אני אגיד לה, אשתי היקרה והאהובה, תדעי לך שאני בעלך, קיבלתי את הנשמה של רבי שמעון בר יוחאי, אני הולך למערה. תביא לשם אוכל, מדי פעם בפעם תביא אוכל, וגם אם לא יצא לך לא נורא. הקדוש ברוך הוא ימציא שם, יברא שם עץ חרובים, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. בדרך כלל, אצל כולנו, מה יקרה? האדם שילך למערה, זה בסדר. המערה לא רחוקה מהבית דין הרבני. אפשר משם ישר לתת גט. מי יכול להחזיק, מי יכול בדור שלנו להחזיק מעמד?
אז, אז עובר עלינו מה שעובר עלינו. אבל רבנו אומר, תחשוב מחשבות טובות. אף על פי, רבנו לא אומר לך, תחשוב מחשבות ששייכות למצב שלך. אתה תרצה, אתה תרצה את הכי גבוה. תרצה את הכי טוב, הכי גבוה אתה תרצה. אל תיפול בדעתך שאתה עדיין לא שם. אל תהיה עצוב שאתה לא במערה של רבי שמעון בר יוחאי. אתה תהיה פה, תחיה בשמחה, תעשה את מה שמוטל עליך, אבל ברצונות תרצה להיות במערה של רבי שמעון בר יוחאי. תרצה להיות משה רבנו, תרצה להיות רבי נחמן מברסלב. אז הרצונות האלה והכיסופים, זה נקרא מחשבות טובות. אז זה, זה אנחנו צריכים ללכת בחודש שלול וראש השנה. נקודה נוספת, שזה גם הכנה יסודית מאוד מאוד חשובה, זה באמת, זה כל השנה, רק זה יותר מודגש ויותר פועל באלול ובראש השנה. ואומר הרב דסלר, חז"ל אומרים שבשעה שעם ישראל תוקע בשופר, אז חז"ל אומרים, אחת הסיבות שאנחנו תוקעים בשופר, כי זה מבלבל את השטן. השטן רוצה לקטרג עלינו, הוא שומע, אתם יודעים, אנחנו מתכוננים לראש השנה. אתם חושבים שהוא לא מתכונן לראש השנה? מה הוא עושה עכשיו? עכשיו הוא יושב על כל הפנקסים. הוא יושב, הוא מסתכל לכל, יש לו ספר על כל יהודי, הוא עובר על כל הספרים. הוא מכין שמה, אני לא יודע אם אתם יודעים איך עורך דין טוב מכין את היום את התיק שלו. ההכנה, בפרט אם יש לו משפט חשוב, אתם יודעים מה הוא עושה? ימים ולילות הוא יושב על איך הוא טוען את הטענות בצורה הכי הכי משכנעת. אם הוא סנגור לזכות, אבל אם הוא תובע, איך להפליל, שישים אותה, את הבן אדם. אז ככה גם היצר הרע, סמך מהם. עכשיו הוא מכין את כל התיקים עלינו. הוא יושב על זה ימים ולילות, מאוד חשוב לו. אומרים חז"ל, חז"ל גילו לנו סוד, זה סוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא רוצה למנוע את הקיטרוג של השטן בראש השנה. מה עושה? מה עושה הקדוש ברוך הוא? נתן לנו מצווה, מצוות שופר. הוא שומע את השופר, אומרת הגמרא, זה מערבב ומבלבל אותו בכל הטענות שלו. והוא לא טוען כנגדנו טענות, הסמך מהם. זה אומרת הגמרא, הזוהר, המדרש, אומרים את היסוד הזה. שואל אחד מגדולי ישראל לפני כ-250 שנה, רבי יונתן אייפשיץ, כתב ספר שנקרא יערות הדבש. שואל רבי יונתן אייפשיץ, אני לא מבין, הוא אומר, מה זה מבלבל את השטן? מה, יש קולות אז הוא מתבלבל? הוא שומע קול שופר אז הוא נבהל מכל שופר? הוא בעצמו אחראי לכמה פיצוצים והרי געש פה בעולם הזה. הוא רגיל לפיצוצים. מה כל כך מבהיל אותו, מה כל כך מבהיל את השטן בשעה שהוא שומע את קול השופר? אז הוא אומר, יש כמה הסברים לזה, מה מבלבל את השטן בשופר. בשופר של ראש השנה, ואכן גם תוקים בחודש אלול, תוקים בשופר לבלבל אותו, להתחיל, אנחנו מתחילים את העבודה של לבלבל אותו. אז שואל רבי יונתן אייפשיץ, מה כל כך מבלבל אותו בכל שופר בראש השנה? ואומר יסוד נפלא ועמוק מאוד, היסוד הזה מובא בזוהר הקדוש בפרשת אמור, רבי יונתן אייפשיץ מרחיב ומסביר את העניין, מה מבלבל את השטן. אומר רבי יונתן אייפשיץ, מביא את זה בשם הזוהר הקדוש. איך הולך, עכשיו נגלה סוד, איך הולך הסדר של הבית משפט בראש השנה? אתם יודעים, בבית המשפט השלום, המחוזי, יש סדרים. מתי פותחים את הדלתות, מתי אפשר לבוא למשפט. אז צריך לדעת, מלכותא דערא כן מלכותא דרקיא. גם למעלה זה הולך עם סדר. אז מה הסדר? אנחנו מתחילים להתפלל שחרית בראש השנה. רגע, אנחנו מגיעים לברכה הראשונה ב-18. אנחנו אומרים, ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב וכולי. עד שאנחנו מגיעים ואומרים, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. אמרנו את המילה באהבה, אומר הזוהר הקדוש, בשעה שאמרנו את המילה באהבה, התיישבו הבתי דין. עוד לא התחיל הדין, רק התיישבו הבתי דין. עכשיו, אבל הדלתות סגורות, עוד לא פתחו, רק הדיינים ישבו, ניתקנו, הלשון של הזוהר הקדוש, ניתקנו בשמיים כל הבתי דין. אמרנו את המילה באהבה, הכנו את הבתי דין. עכשיו, המשפט עוד לא מתחיל. אומר הזוהר הקדוש, פרשת אמור, מחכים, ממתינים, עוד לא נותנים רשות למקטרגים להיכנס פנימה להתחיל את העבודה. ממתינים. מתי נותנים למקטרגים? לקטרוג עלינו, מתי נותנים רשות להיכנס? אחרי שעם ישראל
תוקע תקיעה אחת בשופר. עם ישראל תוקע תקיעה אחת בשופר, כתוב, אומר הזוהר הקדוש, ומזמינים את, את הבעלי דין, את המקטרגים עלינו, מזמינים אותם ואומרים לנו, אומרים להם, בואו תקטרגו על עם ישראל. אומר הזוהר הקדוש, ובזה מתבלבלים. זה הבלבול שלהם שעכשיו הזמינו אותם. וזה לא מובן מה מבלבל אותם בזה. בסדר, אז הם חיכו. תלכו לבית משפט, תראו כמה בחוץ התובע, הסנגור, ממתינים בחוץ עד שהם נותנים להם רשות לדבר. גם למעלה יודעים את הכללים האלה. מה כל כך מבלבל אותם? את זה מסביר רבי יונתן אייבשיץ, מסביר פה יסוד מאוד גדול. אומר שאנחנו תוקעים בשופר, יש כוונות. צריך לכוון כוונות בתקיעת השופר. ומה עם הכוונות של השופר? יש הרבה מאוד כוונות, יש הרבה מאוד כוונות בשופר. אבל היסוד של הכוונות בשופר הם שברגע שאנחנו תוקעים בשופר, אנחנו מגלים את דעתנו לפני הקדוש ברוך הוא, ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, אנחנו יודעים שעכשיו אתה דן אותנו, ואנחנו מקבלים באהבה ובשמחה את הדין שלך. אנחנו מזמינים את עצמנו לדין, ומה שתגזור עלינו, אנחנו מקבלים באהבה. מדוע אנחנו מקבלים באהבה את מה שתגזור עלינו? כי אנחנו יודעים ומאמינים שכל מה שאתה גוזר עלינו זה רק לטובתנו הנצחית, וכל מה שאתה עושה זה רק בגלל שאתה אוהב אותנו, ולכן אנחנו מבקשים שהכל יהיה ברחמים. אנחנו מבקשים שהכל יהיה ברחמים וחסדים. אבל מה שאתה תגזור עלינו אנחנו מקבלים באהבה. אומר רבי יונתן אייבשיץ, זה הכוונה הראשונה, זה היסוד של הכוונות של תקיעת שופר. אז אם נתבונן, מה עם הכוונות של תקיעת שופר? דבר ראשון, אנחנו מזמינים את הבתי דין, מזמינים את הדין למעלה שידון אותנו. למה אנחנו מזמינים את זה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה לדון אותנו, לכן אנחנו מסכימים שעכשיו ידון אותנו. לא רק שאנחנו מסכימים, אנחנו מכריזים ומודיעים שאנחנו מזומנים לדין. נקודה שנייה, שמה שהקדוש ברוך הוא יגזור עלינו, אנחנו מאמינים באמונה שלמה, שזה בא מתוך אהבה, מתוך חסד, ולטובתנו הנצחית. ולכן אנחנו מקבלים את הדין באהבה. אומר רבי יונתן אייבשיץ, דבר יסוד נפלא מאוד מאוד. הוא אומר, ברגע שכיוונו את הכוונה הזאת, וחשבנו את המחשבה הזאת, באותו רגע, הסמך מי מתבלבל לגמרי, ויוצא בבושת פנים מבית דין. לא יכול לקטרג עלינו. בגלל שכיוונו את הכוונה הזאת. מה כל כך בלבל אותו בזה? אומר רבי יונתן אייבשיץ, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הוא אומר, ברור את המלאכים, למלאכים יש, לכל אחד יש תפקיד מיוחד. המלאך יודע, לי יש תפקיד, רפאל אחראי על הרפואות, מיכאל סניגורם של ישראל, וכן הלאה, לכל מלאך יש תפקיד מיוחד. הסמך מהם זה גם מלאך, יש לו גם תפקיד. הקדוש ברוך הוא ברא אותו, נתן לו תפקיד. מה התפקיד שלו? התפקיד שלו, אומרים חז"ל, הוא יורד למטה, מפתה אותנו. אחר כך, אחרי שהוא הצליח, הוא עולה למעלה, מקטרג עלינו. אחרי שהוא מקטרג עלינו, מה הוא עושה? מקבל רשות מהבית דין של מעלה, יורד להניש. אז יש לו עבודה, יש לו קו עבודה מסודר. לפתות, לקטרג ולרדת להניש. הוא רגיל לסדר עבודה הזה. הוא לא אוהב שמבלבלים אותו. לכן יש צדיק שלא מוכן להתפתות, זה מאוד מפריע לו. זה מבלבל את כל הסדר עבודה. אז עכשיו, פה לפתות הוא הצליח. הוא הצליח לפתות. עכשיו, אחרי שהוא הצליח לפתות, להסיט אותנו, מה הוא עושה עכשיו? מה השלב ב'? הוא מתוכנת, יש לו סדר עבודה. מה השלב ב'? הוא עולה לקטרג. אומר רבי יונתן אייבשיץ, שהוא הגיע למעלה לקטרג עלינו, מה הוא ראה? שאנחנו כבר שמה נמצאים, ואמרנו, אנחנו מקבלים את הדין באהבה. אומר רבי יונתן אייבשיץ, זה הבלבול שמבלבל את הסמך מהם. כי ברגע שאנחנו מקבלים על עצמנו את הדין באהבה, ומתוודים, אנחנו עושים תשובה ומצטערים, אין לו מה לדבר. מה הוא ידבר? הוא יגיד, תשמע, רובן שגר ברחוב זה וזה, בחולון, אתה יודע, אני בתאריך זה וזה, אני החשבתי אותו באיזשהו דבר לא בסדר. אומרים לו, מה, איזה חידוש זה? רובן היה פה, הוא כבר התוודה, הוא כבר אמר, מה עכשיו חידשת לנו? זה כבר ידוע, זה כתוב, מראים לו את הפנקסים שרובן עשה כבר בידוי. אומר רבי יונתן אייבשיץ, ועל זה הסמך מם יוצא בבושת פנים מהבית דין של מעלה. אין לו מקום לקטרג. זה שאנחנו קיבלנו על עצמנו את הדין, הזמנו את הדין, וקיבלנו את הדין באהבה, ובפרט שכתוב לערער בתשובה לפני התקיעות ובין התקיעות, כל זה סתם את פיו, הוא לא יכול לקטרג עלינו. כי כל הכוח שלו, איזה יסוד עצום,
אומר, מלמד אותנו רבי יונתן לייבשיץ. כל הכוח שלו לקטרג עלינו זה כשאנחנו לא הקדמנו אותו לבית דין של מעלה. אבל אם אנחנו הקדמנו אותו לבית דין של מעלה, אין לו מה לחדש בבית דין של מעלה. אומרים לו, הבית דין של מעלה אומרים לו, אתה לא רואה שאנחנו עמוסים עבודה, מה אתה עכשיו מטריח אותנו? עוד פעם לשמוע את אותם דברים, כבר שמענו את זה. הכל, זה כבר, הכל כתוב פה. וברגע שיש את הנקודה הזאת, אומר, רבי יונתן לייבשיץ בשם הזוהר הקדוש, אומר דבר נפלא. תקענו בשופר, קיבלנו עצמנו את הדין באהבה, אומר הזוהר הקדוש, ומיד הקדוש ברוך הוא קם מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. מיד הקדוש ברוך הוא דן את כל עם ישראל לזכות בעבודה הזאת. בפרט מי שזוכה לעשות את העבודה הזאת. אז זה הכוונות, זה הכוונות של ראש השנה. בעומק הדבר, רבנו אריה הקדוש שגילה את סודות הכוונות, כל סודות הכוונות הולכים על המהלך הזה. שאנחנו מזמינים את הדין ומקבלים על עצמנו את הדין באהבה, עושים תשובה ומקבלים את הדין באהבה, מיד הקדוש ברוך הוא דן אותנו לכף זכות ומוציא אותנו זכאים בדין. כך אומר הזוהר הקדוש. אז זה אומר הזוהר הקדוש במקום אחר, שהיה אחד התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי, קראו לו רבי אבא, הוא כתב את הזוהר, הוא היה סופר של רבי שמעון. אז אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי אבא לרבי שמעון, כמה פעמים שמעתי את סודות השופר ולא זכיתי להשיגם. אמר לו רבי שמעון, בוא אני אלמד אותך עוד פעם. בעזרת השם הפעם תבין, אלמד אותך. זה. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, כתוב בתהילים, פסוק, אשרי העם יודעי תרועה באור פניך יהלכון. אומר רבי שמעון לרבי אבא, מה כתוב בפסוק? לא כתוב אשרי העם תוקעי תרועה. לא כתוב אשרי העם שומעי תרועה. מה כתוב? אשרי העם יודעי תרומה, תרועה. תרועה זה אחד מהתקיעות. מה זה, או שואל רבי שמעון את רבי אבא, מה זה לדעת את התרועה? מה הכוונה לדעת את התרועה? אומר, שם הזוהר אומר, וגויים לא יודעים לתקוע. אז יש ידיעה, גם הגויים יודעים לתקוע. אז מה זה אשרי העם יודעי תרועה? אומר רבי שמעון בר יוחאי לרבי אבא, אשרי העם שיודעים את הסוד של תקיעת שופר. היודעי תרועה זה יודעים את הסוד של תקיעת שופר. שמהו הסוד של תקיעת השופר? שיודעים את הסוד הזה, שאנחנו תוקעים בשופר, אנחנו מזמינים את הבתי דין לדון אותנו, ואנחנו מקבלים את הדין באהבה, וזה נקרא יודעי תרועה, יודעים את הסוד של תקיעת השופר, באור פניך יהלכון. מה זה באור פניך יהלכון? אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי שמעון בר יוחאי, הולכים, על ידי זה זוכים שיאיר להם אור הפנים. מה זה אור הפנים? יאר השם פניך, פניו אליך ויחונקה. מה זה אור הפנים? אור הפנים, פנים זה מלשון פנימיות. הקדוש ברוך הוא מאיר לאדם את אור הפנימיות. אומר הזוהר הקדוש, ואור הפנימיות זה האור הגנוז. האור הגנוז. זוכים על ידי תקיעת שופר, באור פניך יהלכון, לזכות, זוכים לאור הגנוז. כל יהודי שומע את השופר, מכוון, שהוא רוצה לחזור בתשובה, זוכה לאור הגנוז באותו רגע. אומר הרב דסלר, אומר, מה זה אור הגנוז? אור הגנוז, שמענו את המושג הזה, זה משהו מאוד גבוה. מה זה האור הגנוז שמאיר לנו? אומר, דבר נפלא מאוד. האור הגנוז פירושו שהאדם יודע בלב שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו והוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. זה האור הגנוז. זה הסוד של האור הגנוז. אז איפה הוא גנוז? הוא גנוז לנו בתוך הלב. בתקיעת שופר, האור הזה מתחיל להתנוצץ בתוך הלב שלנו. ואז מתגלה ומתעמת אצלנו שיש אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, וזה מיד ממתיק את הדין. מיד ממתיק את כל הדינים מעל עם ישראל. על פי זה נבין שלפני שנים למדנו בכולל, מישהו שאל שם שאלה. הוא שאל שאלה על מה שכתוב שולחן ערוך בהלכה. אומר כתוב בשולחן ערוך, המשנה ברורה מביא את זה, אומר כך, אדם גמר את התפילות של ראש השנה, שחרית מוסף, שמע תקיעות שופר, אז כתוב, המשנה ברורה אומר, ילך לביתו שמח ובטוח שהקדוש ברוך הוא הוציא אותו זכאי בדין. אז שאל אחד האברכים, בכולל שאל, איך המשנה ברורה אומר שהוא ישמח והוא בטוח שהוא זכאי בדין? מאיפה הוא יודע שהוא זכאי? אולי הוא לא יצא זכאי בדין? מאיפה הוא יודע שהוא יצא זקן בית דין? גילו לו, הוא היה בבית דין של מעלה, גילו לו איך דנו אותו? אבל לפי מה שהרב יונתן לייבשיץ אומר, עכשיו זה בזוהר הקדוש, מתברר דבר נפלא. אם אדם מכוון את הכוונה הזאת, אני רוצה את השם, ואני מקבל את הדין של הקדוש ברוך הוא באהבה, אז הוא ודאי יצא זכאי בדין.
אז אין מציאות שאדם לא יצא זכאי בדין. מיד הקדוש ברוך הוא קם מכיסא הדין ויושב על כיסא רחמים. על ידי הכוונה הזאת. הכוונה הזאת ממתיקה את הדין מעל האדם. שזה בשלוש נקודות שדיברנו. א', אנחנו רק רוצים את הקדוש ברוך הוא. הדבר השני, בראש השנה אנחנו מקבלים, אנחנו מזמינים את הדין, אנחנו מזמינים את עצמנו לבית דין, אנחנו יודעים, עכשיו הקדוש ברוך הוא תדן אותנו, אנחנו מסכימים עם זה, מקבלים את זה באהבה, והנקודה השלישית, שאנחנו מתחזקים באמונה, מה שתגזור עלינו, איך שתגזור עלינו, אנחנו יודעים שזה רק מהאהבה שלך אלינו, ורק לטובתנו הנצחית. כשאדם יש לו את השלוש נקודות האלה, אומר הרב דסלר, הוא ודאי יוצא זכאי בדין. אין פה שאלה אם זה יועיל או לא יועיל. בשמיים זה אמת. בשמיים זה מהלך אחד. אם הלכנו עם הנקודה הזאת, ודאי האדם יוצא זכאי בדין. ואחר כך אם האדם עובר כל מיני תיקונים במשך השנה, שידע בוודאות שכל התיקונים האלה הם לטובתו הנצחית כדי להעלות אותו. שמתקיים בו כאשר יאסר איש את בנו, כן השם אלוקיך מייסריך. ואת אשר יואב השם יוכיח. שהכל זה בשביל להעלות אותנו. אז זה שלוש נקודות של הכנה עצומה. ונפלאה מאוד באלול ובראש השנה. רבנו מוסיף בזה עוד דבר. רבנו אומר, אמנם עיקר הדין על המציאות שלנו זה בראש השנה. אבל באמת יש כל יום דין על האדם. לא כמו ראש השנה. זה דין אחר לגמרי. זה דין הרבה יותר קטן, הרבה יותר מצומצם, כל יום ויום. אבל באמת כל יום ויום יש דין על האדם. אומר, רבנו אומר, מגלה לנו סוד גדול מאוד בדבר הזה. כמו שאמרנו עכשיו, שהרצון והקבלת הדין באהבה, זה ממתיק את הדינים של ראש השנה. אומר רבנו, קל וחומר, אלף אלפי קל וחומר, שאם אדם כל יום יש לו את הנקודה הזאת, בוודאי ובוודאי שזה ממתיק כל יום ויום את הדין. ובתורת תתוו, בליקוטי מוהר"ן חלק ראשון, רבנו אומר, ועל זה נאמר, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. כשאנחנו קיבלנו את הדין באהבה פה למטה, הבית דין לא צריך לשבת עלינו. ואומר, רבנו מגלה לנו, שכל מה שהבית דין, הבתי דין, יושבים על האדם לדון אותו, זה כשאין דין למטה. אבל אם אנחנו דנים את עצמנו למטה, לכן אדם שיש לו כל יום התבודדות, אפילו כמה דקות, עושה חשבון הנפש, אומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לתקן את מעשיי, תן לי את הכוח, לתקן את המידות שלי, קצת לצאת מהתאוות שלי. אם אדם עושה את זה כל יום ויום, אז כל יום ויום הוא פטור מן הדין. הוא מוציא את עצמו ממידת הדין. רבנו כותב את זה. זה יסוד עמוק מאוד. האדם יכול לפתור את עצמו מן הדין. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא קבע כלל ויסוד. זה גם, רבנו מביא את זה בלקוטי מוהר"ן, ורבי יונתן אייפשיץ מביא את זה גם כן, על מה שאמרנו עכשיו בדברי הזוהר הקדוש. כשיש דין למטה, אין דין למעלה. הקדוש ברוך אומר, אין חובה לדון את האדם. אם האדם דן את עצמו ממילא, מעצמו, לא דנים אותו למעלה. זה מתי יש דין למעלה? כשאין דין למטה. לכן, היסודות האלה הם יסודות שכתובים על ראש השנה, הזוהר, רבי יונתן אייפשיץ, אבל באמת, באמת לאמיתה, היסודות האלה נכונים כל יום ויום. היו כל יום ויום, אדם יש לו חשבון הנפש, אדם מתבונן במעשיו, איך אני אוכל במידת הכעס, במידת הגאווה, וכן הלאה, וכל מיני דברים. ההתבוננות של האדם והרצון של האדם לתקן את זה, מיד פותרת, מוציאה את האדם ממידת הדין ומכניסה אותו למידת הרחמים. אבל בראש השנה, זה מאוד מאוד, זה קובע, אז החז"ל אומרים שהעניין של ראש השנה זה קובע לכל השנה ולכל החיים. וזה יכול לשנות, ראש השנה יכול לשנות את כל המציאות של האדם. בגלל שהמשפט הוא מאוד כללי בראש השנה, והאדם יכול לשנות את כל המציאות שלו. האדם יכול לברוא מציאות חדשה. וזה נקודה נוספת בהכנה שלנו לראש השנה. דוד המלך אומר בתהילים, לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. כבר הזכרנו בעבר שהתהילים, שהשירות ותשברות שכתב דוד המלך, זה כמו שאמר לנו פעם המשגיח בישיבה, כל מילה, כל אות זה האמת לאמיתה. דוד המלך לא היה אדם שהיה כותב כאלה מוזות, כל מיני דמיונות, היום יש משוררים, כותבים כל מיני דמיונות, הם רוצים להיות פרפרים,
רוצים להיות כל מיני מקומות. דמיונות. דוד המלך, מה שדוד המלך כתב, זה היה מתוך מלחמות הנפש שלו. מתוך כל המעברים, כל המאבקים שלו, משם הוא כתב את התהילים. לכן אמר לנו המשגיח, שכל מילה, כל אות בתהילים זה האמת לאמיתה. זה לא בא איזה מצב כזה דמיוני. זה מתוך המלחמות שלו בחיים, וכל מה שעבר עליו, משם הוא כתב את התהילים. לכן זה ברכה וסייעתא דשמיא מיוחדת, רוח הקודש, תהילים זה רוח הקודש. אז אומר דוד המלך בתהילים, נתבונן בפסוק, לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. מה זה המילה ברא, לברוא, לב טהור תברא. דוד המלך מבקש מהקדוש ברוך הוא. זה אמת, יש פה איזה דיבור אמיתי של דוד המלך, אבל מה התוכן שלו, מה הוא מבקש? מה זה נקרא לברוא? כתוב בכל ספרי המקובלים, כתוב את היסוד הזה, בריאה, מה זה הלשון לברוא משהו? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, מה זה הלשון בריאה? בריאה זה יש מאין. כשאנחנו עושים דבר מתוך דבר, אנחנו יוצרים, זה יצירה או עשייה. אבל כשלא היה מציאות, ועכשיו נהייתה המציאות, אז יש מאין, זה נקרא לשון בריאה. יש הבדל, יש יצירה, עשייה. יצירה ועשייה, ליצור דבר, היה לי חתיכת עץ, עבדתי איתה, עשיתי ממנה שולחן. יצרתי שולחן, לא בראתי שולחן. מדוע לא בראתי שולחן? למה יצרתי שולחן? מדוע יצרתי שולחן? מכיוון שהיה פה את החומר, העץ היה פה. יצרתי מהעץ שולחן. זה נקרא ליצור או לעשות. לברוא זה לא היה. עכשיו יצא, בראנו מציאות חדשה, יש מאין. שם נתבונן, מה אומר דוד המלך? אומר הקדוש ברוך הוא, לב טהור, ברא לי אלוהים, תברא לי לב טהור. מה דוד המלך אומר? אין לי לב טהור. יש לי לב של פלוני, כך, א', ב', ג', אני מכיר את עצמי. יש לי תעודת זהות, יש תעודות זהות בארץ, במשרד הפנים פה בארץ, זה כותבים את כל הפרטים, איפה האדם גר, את המספר תעודת זהות שלו, באיזה שנה הוא נולד. זה התעודות זהות בארץ. בשמיים, התעודת זהות, זה מי זה האדם באמת. איזה תכונות, איזה מידות, מי זה האדם באמת, זה התעודת זהות בשמיים. אומר דוד המלך, קדוש ברוך הוא, אני יודע את התעודת זהות שלי. אני מכיר את עצמי, אני יודע, דוד המלך נלחם את כל המלחמות של כל התאוות ושל כל המידות. דוד המלך היה. הגמרא אומרת את זה. והגמרא מספרת, היה לו יצר הרע, שלא סתם דוד המלך זכה להיות דוד המלך. היה לו את כל היצר הרע של הדור, דוד המלך. היה אדמוני, כולו היה אש, בכל הבחינות. דוד המלך בא לראש השנה, אומר לקדוש ברוך הוא, אתה מכיר אותי, אני גם הספקתי קצת להכיר את עצמי, בוא נעשה עסקה. למה לך להתעסק עם הלב שלי? בוא נעשה עסקה, לב טהור ברא לי אלוהים, תעשה יש מאין, תברא לב חדש, תעשה פה מציאות חדשה לגמרי, אל תתעסק עם מה שהיה, מה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה. זה העניין של ראש השנה. נשים לרבנו של לבקש מהקדוש ברוך הוא, לב טהור ברא לי אלוהים, תברא פה מציאות חדשה לגמרי. רבנו אומר, רבנו מגלה לנו את הסוד הזה, בכוח הצדיק, הקדוש ברוך הוא יברא לנו לב חדש. אנחנו צריכים להתבונן בנקודה העמוקה הזאת שדוד המלך מבקש. הוא מבקש מציאות חדשה לגמרי. אנחנו צריכים לבוא עכשיו בחודש אלול ובראש השנה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים מציאות חדשה. אתה רוצה לתקן את הלב הקיים? להגיד לקדוש ברוך הוא, לא כדאי, לא משתלם. אני זוכר שהייתי צעיר, אז היה לנו בבית טרנזיסטור, כזה, מכשיר כזה קטן, היה מתקלקל, מה היינו עושים? היינו הולכים לתקן אותו. אז כל מכשיר חשמלי, תקנו אותו איזה 15 פעם, עד שהוא היה כבר נגמר לגמרי. אז אני התרגלתי, לפני כמה שנים, היה לנו איזה מכשיר חשמלי בבית, הלכתי לטכנאי, אמרתי לו, תתקן לי את זה. אז הוא מסתכל עליי בכזה, הוא רואה שהוא לא, הוא מדבר עם מישהו שלא מבין כלום. הוא מסתכל עליי ככה, הוא אומר לי, תראה, בוא אני אגיד לך משהו. לתקן את זה, זה 150 שקל. בוא אני אתן לך חדש ב-100 שקל. מה אתה צריך בכלל להתעסק עם זה? היום כבר לא מתעסקים בתיקונים. ואז הוא הסביר לי, מוכין חדשים לגמרי. אומר לי, תשמע, זה הדור הישן, הדור הקודם, היו מתקנים כלים חשמליים. היום? מי מתקן כלי חשמלי? היום חבל על העבודה בכלל. רק לפתוח אותו, יותר זול, תקנה חדש.
אמרתי לו, בטח, תמכור לי משהו לא טוב. הוא אומר, לא, זה הרבה הרבה יותר טוב ממה שיש לך. יותר בזול, יותר, היום זה כל המכשירים כבר באיכות הרבה הרבה יותר גבוהה. לא צריך בכלל לקנות, הכל זול. בוא, בוא, ב-100 שקל, אני אתן לך גם מכשיר חשמלי חדש. שמעתי את זה, מיד הלכתי לעשות התבודדות. אמרתי לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שלימדת אותי עכשיו סוד. לימדת אותי סוד גדול מאוד, בהתקרבות לצדיק. מה הסוד? אמרתי, עד היום הייתי מבקש, אבא, תרחם עליי, תעזור לי להגיע לתיקון שלי, תתקן אותי. עכשיו כבר לא מתקנים. חבל. לא, חבל להתעסק עם המוח הזה, חבל להתעסק עם הלב הזה. זה יותר מדי. יש כבר מהדורות חדשות, יש כבר דור חדש. אנחנו באים לקדוש ברוך הוא. את הסוד הזה דוד המלך ידע. ישר הוא בא לקדוש ברוך הוא, מה אמר? לא לב טהור תתקן בתוכי, לב טהור ברא לי. חבל, אבל אתה צריך להתעסק עם זה. לב טהור תברא לי, קדוש ברוך הוא כל יכול, תברא לי לב חדש. זה הדור החדש. הדור החדש זה לבוא לראש השנה לרבנו ולהגיד לרבנו, רבנו, עד היום עסקת בתיקונים, תשמע עכשיו חבל על הזמן. לספר לו שכבר יש פה טכנולוגיה חדשה בעולם, אולי בגן עדן, אולי הוא לא יודע בדיוק מה קורה פה בטכנולוגיה, בנשמות הוא יודע, אבל אולי הוא לא יודע את הדור, זה כל חודש וחצי דור חדש. דור חדש בכל מיני, כל המכשירים. להגיד לקדוש ברוך הוא בראש השנה, אבא שבשמיים, אל תתעסק עם הקיים, לב טהור ברא לאלוהים. ורוח נכון, חדש בקרבי, תחדש אותי לגמרי. ואז בשמיים מיד שואלים את הבן אדם. טוב, אוקיי, מוכן. לב טהור, הבנתי, אתה רוצה לב טהור, אבל יש במחסם, יש כל מיני סוגים של לב טהור. איזה לב טהור אתה רוצה? אז שכל אחד יכין את עצמו איזה לב טהור הוא רוצה. כשאדם יכין את עצמו, אני רוצה לב, יש כאלה שאומרים, אני רוצה כל לילה מ-10 שעות התבודדות ביער, בכיסופים, ברצונות, שאני יעמוד בלילה 10 שעות ואני בכלל לא אשים לב. יבואו, יגידו לי, אתה חייב לחזור לזה, כבר עוד מעט הנץ, אתה חייב לתניח תפילין, יש קריאת שמע של שחרית. יבואו להזכיר לי את זה. למה? מרוב אהבה, מרוב כיסופים, אני כבר לא אשים לב שהלילה עבר. אז רבנו אומר, זה עיקר מה שרציתי שתהיו. היה אצל רבנו צדיקים מאוד גדולים, היו לו תלמידים מאוד גדולים. מה רבנו אמר להם? כתוב בספר חיים מוהר"ן, אמר רבנו אמר להם, נכון, אתם אנשים כשרים, אבל לא לכך הייתה כוונתי. לא רציתי שהתלמידים שלי יהיו אנשים כשרים. מה רצית? אז רבנו אומר, רציתי שתהיו כחיות הנועמות ביער לילות שלמים. רבנו אמר, רב לוי יצחק בנדר, שרבנו רצה שיהיה לו תלמידים כאלה שמתפללים ערבית, מותר ללכת הביתה לאיזה חצי שעה, לאכול איזה מרק עם האישה, אם הוא נשוי, אם הוא לא נשוי, אז שיקנה מנה פלאפל, וללכת ישר לשדה. ללכת לשדה, עד הבוקר. אז יש כזה לב, יש כזה לב טהור. אנחנו היום בדור שלנו לא מאמינים שבכלל יש כזה, בן אדם הולך לשדה, אז אחרי רבע שעה הוא כבר שואל מה עושים פה. אבל יש כזה לב, יש כזה לב שאדם יכול לעמוד 10 שעות בשדה, ורק לדבר ולשיר ולצעוק לקדוש ברוך הוא, ואחרי 10 שעות הוא בכלל לא ישים לב שעבר הלילה. הוא אומר, מה זה? מה, אני רואה אור בשמיים, איך זה יכול להיות שיש כזה אור? אז יש כזה דבר. אז אנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים את הלב הזה. רוצה את הלב. אם אתה רוצה להיות תלמיד חכם, בסדר. אז תגיד שאתה רוצה רק 6 שעות בשדה, ונשאר עוד 18 שעות, שעתיים אתה צריך לנוח, לאכול, וכן הלאה, אז אתה, עוד נשאר לך 16 שעות ללמוד תורה. 16 שעות ללמוד תורה, 6 שעות להתבודד, שעתיים מה שצריך בענייני העולם הזה, וזה הרבה יחסית, זה הרבה. אז זה לב טהור, קצת אחר. אז זה, עם כל זה, אנחנו צריכים להגיד לרבנו, לקדוש ברוך הוא ולרבנו, עוד נדבר עם הנקודה שמותר לדבר עם הצדיק. להגיד לקדוש ברוך הוא, להגיד לרבנו, אנחנו באנו אליך לקבל לב חדש לגמרי, לב טהור, ברא לי אלוקים, רוח נכון, תחדש אותי, תחדש פה חידוש לגמרי, אני רוצה לצאת להיות חדש לגמרי. אנחנו רוצים להגיד שהתפילות האלה רצויות, אהובות ומתקבלות. והקדוש ברוך הוא רוצה שאני אבקש ממנו את זה. נכון שבדרך כלל, לא בהכרח, בדרך כלל אדם לא יקבל את זה מיד. אבל צריך לדעת, כשאדם מבקש את הדברים האלה, הקדוש ברוך הוא מתחיל להוליך אותו בדרך הזאת. הקדוש ברוך הוא מתחיל להוליך את האדם בדרך הזאת, שהוא יוכל לקבל את זה. ואם האדם צועק על זה מעומק הלב, זהו, יש
הוא אומר את התעודת זהות שלו, ראובן, אני גר ברחוב זה וזה, זה המידות שלי, אני כעסן, אני בעל גאווה, יש לי שיגונות, יש לי דמיונות, זהו, אני רוצה תעודת זהות חדשה. זה הלב טהור בעל אלוהים ורוח נכון חדש בקיובי. זה הבקשה שלנו. ככל שנאמין בזה יותר, ככה גם הדבר פועל. מדוע? זה ההתערות הדלטטה שלנו להאמין שיש כזאת הנהגה אצל הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא יכול לחדש את האדם לגמרי. ודוד המלך, מלך המשיח, גילה לנו את היסוד הזה. בתהילים הוא גילה לנו. הוא לא כתב סתם כזה, איזה משפט יפה כזה, לב טהור בעל אלוקים. אלא דוד המלך גילה את האמת לאמיתה, שיש הנהגה כזאת אצל הקדוש ברוך הוא, שבורא לב חדש לאדם. עכשיו נראה עוד נקודה אחת, עוד נקודה שהיא נקודה מאוד מאוד עמוקה בבינה של ראש השנה. שנה שעברה כבר הזכרנו את זה, אבל תמיד יש מה להוסיף ולהתחזק ולחדש את הדבר הזה. הרב דסלר בספר מכתב מאליהו, הוא מביא את הזוהר הקדוש, הזוהר בפרשת פנחס, שהזוהר אומר למה יש יומיים של ראש השנה. אם נשים לב, הרי התורה, הקדוש ברוך הוא בתורה, כמה ימים הוא ציווה עלינו לעשות ראש השנה? יום אחד. בתורה כתוב יש רק יום אחד של ראש השנה. חז"ל, חכמים, אחרי חורבן בית המקדש השני, תקנו עוד יום אחד לראש השנה. ומאז, מחורבן בית המקדש, יש לנו עד ביאת משיח צדקנו יומיים ראש השנה. לכן אנחנו עושים יומיים, שני ימים ראש השנה. אומר הזוהר הקדוש, שואל הזוהר הקדוש, למה צריך יומיים של ראש השנה? אומר הזוהר הקדוש, היום הראשון נקרא דין הקשיא, היום השני נקרא דין הרפיא. פירוש הדבר, היום הראשון זה דין קשה, היום השני זה דין קל, רפוי, יותר קל ביום השני. מישהו פעם קרא את הזוהר, אז הוא אמר, אז אולי אני אקח כדור שינה ביום הראשון, אני אבוא, אני אתעורר לקראת הערב של היום השני, ולא יהיה בריאה, יכניס אותי רק לדין הרפוי, רק לדין הקל. אז זה, אנחנו לא מבינים את הדבר הזה. יש דין קשה, דין קל. מה המשמעות של הדברים, מה זה אומר דין קשה, דין קל? את זה שואל הרב דסלר. במכתב אליהו שואל הרב דסלר את השאלה הזאת. אומר הרב דסלר, כמו כן ראינו שכתוב בשאר הכוונות של רבנו האר"י הקדוש שהיום הראשון זה דין הפנימיות או דין הנשמות והיום השני זה חיצוניות, זה דין של חיצוניות. זה שהרב דסלר הביא את המכתב, את שאר הכוונות, זה לא עזר לנו להבין את עומק הדברים של הזוהר הקדוש. מה כוונת הזוהר הקדוש? היום הראשון זה דין קשה, זה דין פנימיות, דין של הנשמות. היום השני זה דין רפוי, זה דין של החיצוניות. אבל מה זה אומר לנו הלכה למעשה? מה המשמעות של המושגים האלה? מתוך דברי הזוהר ורבנו האר"י הקדוש, זה לא מובן מה כוונת הדברים. והרב דסלר, הוא בא להיכנס לעומקם של הדברים, להסביר לנו הלכה למעשה מה הכוונה של הדברים. והוא מלמד אותנו בזה, הרב דסלר מלמד אותנו בזה, יסודות מאוד מאוד עמוקים, יסודות מאוד מאוד עמוקים להבין את העניין של ראש השנה. הדבר הראשון, אומר הרב דסלר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונתן לנו, לעם ישראל, ונתן את התורה. מה כוונת הקדוש ברוך הוא בזה שנתן לנו את התורה? מה כוונתו? בוודאי שנעשה את רצונו, נלמד תורה, נקיים את המצוות ונתרחק מהעבירות, בוודאי שבשביל זה נתן לנו את התורה. אומר הרב דסלר, נכון שזה כוונתו, אבל זה לא ההבנה העמוקה והפנימית של כוונתו. זה הבנה חיצונית, זה הבנה שטחית של הכוונה של הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו תורה ומצוות בשביל שאנחנו נהיה פועלים, שאנחנו שומרים את המצוות, מקיימים את המצוות, ועל כל מצווה שאנחנו מקיימים אנחנו אומרים יש לנו וי למעלה. עשינו עוד וי למעלה, עוד וי למעלה. כל עבירה זה מינוס, נקודה, נקודה. איך המורה עושה לפעמים? נקודות שחורות. נקודות שחורות, תתנהג לא יפה, עושה נקודות שחורות. אומר הרב דסלר, זה לא, בוודאי, זה לא כוונת הקדוש ברוך הוא. אומר, את היסוד הזה, שהזכרנו אותו בעניין אחר, את היסוד הזה, אומר, כל כוונת המתן תורה לעם ישראל זה, שהתורה והמצוות יהיו דרכים וכלים להאיר בתוכנו את אור השם, להאיר בתוכנו את אור אהבת השם, שהאדם היהודי ירגיש בלב
את האהבה ויראה, שזה נקרא השראת השכינה שבאדם, זה הכוונה של התורה, של התורה והמצוות. כדי לזכות לזה, אומר הרב דסלר, כדי שאדם יזכה שהוא לומד תורה או מקיים מצוות, ירגיש את אור האהבה שבשם, את אור אהבת השם בלב, אומר הרב דסלר, אדם צריך להיות עובד השם במדרגה מאוד מאוד גבוהה, שכל מעשיו יהיו לשם שמיים, שלא יהיו לו פניות, לא יהיו לו פניות. כי אם אדם עכשיו עושה איזה מצווה, הוא עושה חסד, או מישהו סיפר לי את זה השבוע, היה, הוא אמר לי, הוא עומד בישיבה גדולה, ברוך השם, יש שם איזה 60 בחורים, הוא אומר, היה תוספות, היה שאלה שם, קושייה בתוספות. הוא אומר, מכל הבחורים, אני היחידי שידעתי את התשובה, אבל אני עובד על מידת הענווה. הוא אומר לי, אני עובד על מידת הענווה, אני לא רציתי שידעו. אז אמרתי, טוב, אז מה אני אעשה? אני יכול לכתוב את התשובה ואני אתן, אף אחד לא ידע מי כתב. אז הוא אמר לי, לא, לא, זה לא, זה לא דרך נכונה. הוא התבונן בזה, הוא אמר, זה לא דרך נכונה. אני אגיד את התשובה לשניים. מספיק לי שרק שניים ידעו מזה. זה גם ענווה. רק שתיים יודעים מזה. אמר, אני אחר כך הבנתי בלב שאני יודע שאם שניים ידעו, כבר כולם ידעו מזה. אבל זה לא, זה לא, זה לא בא דרכי, זה בא דרך השניים האלה. מה אני אשם שהם הלכו וסיפרו לכולם שאני אמרתי להם את התירוץ הזה? אז המחשבה שלו אמרה ככה, אני אגלה את זה לשניים. השניים האלה כבר יגלו את זה לכל הישיבה. כל המעשים שאנחנו עושים, תמיד יש לנו, בתוך המחשבות שלנו, מה זה יגיד ואיך זה יראה את זה. ואני יודע שהם מאוד התרשמו ממני. אני אעשה איזה מעשה, והחבר'ה שלי בשכונה יגידו, או, או, זה עשה את המעשה הזה, אתם יודעים מה זה? זה אחד בדור עשה כאלה מעשים. אז האדם מכוון מאוד, האדם מאוד מכוון לחיצוניות של הדברים. אומר הרב דסלר במכתב אליהו, ברגע שאדם לא מכוון באמת לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אך ורק בשביל לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, המצוות שלו זה מצוות, התורה שהוא לומד זה תורה, אבל זה לא יאיר לו את האור של השם בתוך הלב. כדי שהאור של הקדוש ברוך הוא יאיר בתוך הלב, אדם צריך לעשות את הדברים לשם שמיים. זה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונתן לנו את התורה. אומר הרב דסלר, הוא מביא שם אחד ממפרשי התורה הידועים, הספורנו, שאומר הספורנו בלשון הזאת, אומר הספורנו, אומר הספורנו, ורוב האומה הישראלית, הכוונה כמעט כולם, חוץ מיחידי סגולה, לא יכולים לעמוד בדין הזה ובעבודה הזאת. היום, בדורות שלנו, רובנו ככולנו לא יכולים לעמוד בעבודה כזאת, בעבודה כזאת קשה, שכל מעשה, כל מחשבה יהיה באמת לשם שמיים, לא למצוא חן בעיני אף אדם. שהמחשבה, שהדבר יהיה נקי לגמרי בלב. אני לא עושה את מה שאני עושה כדי לא למצוא חן בעיני אף אחד. אני עושה את זה הרבה רק בשביל לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אפשר לראות דוגמה. לפעמים אדם עושה איזה מעשה טוב, אחרי זה שהוא, ברוך השם, מסר את הנפש, עשה מעשה טוב, הרבה פעמים משמיים מזמנים לו, מזמנים לו מתנה גדולה, שולחים לו יהלום, יהלום יקר מאוד. מה זה היהלום? מישהו מבזה אותו. הוא מקבל איזה ביזיון. או שהוא מסר את הנפש באיזה עניין, ולפעמים לא בן אדם ביזה אותו, הקדוש ברוך הוא ביזה אותו. איך הקדוש ברוך הוא ביזה אותו? הוא עשה השתדלות מאוד גדולה, הוא קיבל שתי סתירות, ופתאום הוא רואה שהוא נפל על הרצפה, ולא יכול לעשות שום דבר, ולא רק שלא עלה, עוד ירד. מיד האדם מתקומם בתוכו. מה, אני מסרתי את הנפש, מה מבזים אותי? אבל היום אמר לי איזה בעל, הוא אומר, אני כל כך הרבה עושה בשביל אשתי, בסוף היא מבזה אותי. אמרתי לו, אשריך ואשרי חלקך, בעולם הזה ובעולם הבא, שאתה זוכה לזה. למדוע? למדוע הקדוש ברוך הוא עושה את ההנהגה הזאת? אומר הרב דסלר, אם המעשה הוא באמת נקי לשם שמיים, שאם יבזו אותך אחרי המעשה הזה, אתה תרקוד מרוב שמחה. אבל אנחנו לא רוקדים מרוב שמחה. בדרך כלל, זה ברוך השם שאנחנו לא מרביצים לשני, לא יורים בשני. הוא צריך להודות לקדוש ברוך הוא שלא שם לו איזה מיטה בחבלה עכשיו מתחת לכיסא, על זה שהוא דיבר אלינו לא בחוסר הכבוד הראוי לנו. אומר הרב דסלר, ההקפדה הזאת שאנחנו מקפידים, זה הקדוש ברוך הוא שלח לנו מסר, פקס, מכתב. אומר לנו, תראה מזה שאתה לא מכוון לשם שמיים. בזה שאתה מקפיד עכשיו, זה הראיה שאתה לא מכוון לשם שמיים. זה רק לעורר אותנו על הנקודה הזאת. כי אדם שיכוון לשם שמיים ויבזו אותו, כמו שפעם סיפרנו, בשם אחד הצדיקים, שקיבל איזה ביזיון מאוד גדול. אחד התלמידים שלו ראה את זה ונבהל מהביזיון, היה צדיק מאוד גדול.
אז הוא ראה אותו בשמחה גדולה, הוא שאל אותו, הרבה, מה השמחה הזאת? הוא אומר, מה זה? אני הרגשתי ריחות של גן עדן. הייתי בגן עדן עכשיו, הוא קיבל ביזיון, הוא הרגיש שהוא בגן עדן. אז זה כשאדם מכוון לשם שמיים. אבל מכיוון שעדיין לא זכינו לזה, אז אנחנו מקפידים וכן הלאה. אז זה אומר, אבל מצד שני לא צריך ליפול בדעתנו. כי הרב דסלר אומר, יסוד מאוד גדול בדבר הזה, אומר, מאז שחרב בית המקדש השני, רוב עם ישראל אין לו יכולת, אין כלים באמת לעבוד לשם שמיים. זה כל כך קשה, זו עבודה כל כך פנימית, שבאמת מחורבן בית המקדש אין כלים לעבוד לשם שמיים. אז מה תקנתנו? אז אומר, עכשיו הוא אומר, מסביר, מתוך היסודות האלה, מסביר הרב דסלר, היום הראשון של ראש השנה זה דין הקשיא, לכן זה דין קשה, שדנים את האדם עד כמה הוא באמת כיוון לשם שמיים. לא דנים אותו על המעשים שלו. ביום הראשון לא דנים את האדם כמה מצוות יש לו, כמה עבירות יש לו. ביום הראשון דנים אותו דין אמת. מהו דין אמת? כמה כיוונת באמת לשם שמיים. ואם כיוונת לשם שמיים, אז המצוות שלך זה מצוות, והעבירות שלך זה גם מצוות. כי גם הכישלונות שלך זה סיבה לעלייה. אבל זה, כמו שאומר הרב דסלר בשם הספורנו, יחידי סגולה בעם ישראל, יחידים יכולים לעמוד בדין הזה. מאוד קשה לעמוד באמת הפנימית הזאת שמעשינו יהיה לשם שמיים. אומר הרב דסלר, חז"ל ראו שנחרב בית המקדש שירדה הסתרה גדולה לעולם, ואנחנו לא יכולים לעמוד בכזה דין קשה. רוב עם ישראל לא יכול לעמוד, בפרט שעברו שנים ודורות וגלויות, אז כל שקשה אנחנו לא יכולים לעמוד בזה. על כן, אומר, ברור, חז"ל ברור, חקקו, יצרו דרך חדשה בדין. לכן קבעו עוד יום של ראש השנה, זה הדין של היום השני. אז על מה דנים אותנו ביום השני? אם כל המשפט זה שידון אותנו על הנקודות הפנימיות שלנו, וזה רצון הקדוש ברוך הוא, אז מה זה הדין של היום השני? מה זה הדין השני, הדין, מה שהוא כותב, מה שחז"ל אומרים, דין הרפיה. על מה דנים אותנו? וכמו שהזכרנו את זה לפני שנה, הרב דסלר אומר פה חידוש נורא והיום. זה החידוש נורא והיום הדבר הזה. אומר הרב דסלר, לא דנים את האדם על מעשיו. על מה דנים אותו? עד כמה יש לו זכות להתקרב לצדיק ולהתבטל אליו ולהיות כלי לצדיק. כל הנקודה של היום השני, של ראש השנה זה, עד כמה יש זכות לאדם להיות כלי לצדיק האמיתי. וידוע, הרב דסלר היה משגיח של ישיבת פונוביץ'. אז הוא היה ליטאי. אתם יודעים מה, כשהחסידים מדברים, תמיד הם מדברים בחסד. יש תמיד ערקות. הליטאים הם צדיקים מאוד גדולים, הם סכין החריפה. אז גם פה הרב דסלר אומר דבר בסכין החריפה. הוא כותב בשלוש מקומות את המילים שאני אגיד. שלוש מקומות הוא אומר. ואדם שלא משמש ולא מתקרב לצדיק האמיתי, אין לו זכות קיום בעולם הזה. ככה אומר הרב דסלר. החסידות הרבה מדברת על ההתקרבות לצדיק, אבל תמיד בחסדים. הרב דסלר חותך את זה בסכין החריפה. אומר, אין לו זכות להתקיים בעולם הזה. ככה אומר. כל הזכות של האדם לחיות, זה כפי ההתקרבות שלו לצדיק. צדיק. אחר כך, בהמשך הוא אומר, ועל מה דנים אותנו? על מה דנים אותנו בראש השנה? את רוב עם ישראל, על מה דנים אותנו? האם יש לנו זכות לשמש את הצדיק או לא? זה הדין. ככה אומר הרב דסלר. אנחנו הלכנו עם הרב דסלר לפני שנים, הלכנו למשגיחים, לראשי ישיבות, לתלמידי חכמים, אמרנו להם, כבוד הרבנים, אמרתי להם, כבוד הרב, תסביר לי מה כתוב פה. מה תסבירו לי מה כתוב פה? כל הדין שלנו זה רק ההתקרבות לצדיק. אז רק צריך לדבר על זה, מיומם ולילה, להתקרב לצדיק. אז היה כל מיני תשובות. אבל ברוך השם, שהשם זיכה אותנו במתנת חינם, שאנחנו יודעים מה, את האמת לאמיתה, שבאמת העבודה שלנו, היסוד של העבודה שלנו זה ההתקרבות לצדיק. עכשיו צריך כמה נקודות להבין בזה. הדבר הראשון, הרב דסלר אומר את הלשון הזאת, והוא חוזר על זה כמה פעמים, לשמש את הצדיק, להיות כלי לצדיק. אנחנו ברוך השם מאמינים שרבנו זה הצדיק האמת, וגם אם יש צדיק אמיתי בדור, כמה אנשים יכולים לשמש אותו? כמה הוא צריך שישמשו אותו? 10 אנשים זה כבר הרבה, כמה הוא צריך שיעזרו לו? בסדר. יכינו לו כוס קפה, יסדרו לו את הסדר הזמנים שלו. כמה אנשים בן אדם הצדיק צריך? הוא לא צריך כל כך הרבה. אז מה יהיה? אז איך משמשים את הצדיק? בפרט רבנו, מה נשמש את רבנו? מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשמש את רבנו? הרב דסלר אומר, זה עיקר התיקון של האדם.
יש פה, אומר, הרב דסר אומר יסוד מאוד גדול. לשמש את הצדיק, הכוונה לעשות את מה שהוא רוצה. מה שהוא רוצה, לעשות את מה שהוא רוצה. מה הצדיק רוצה? הצדיקים האמיתיים רוצים רק דבר אחד. הם רוצים שכל יהודי יתקרב לקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא, אנחנו הולכים להתבודדות, משתדלים לקיים את העצות של הצדיק, בזה אנחנו נקראים משמשים את הצדיק. זה עצמו נקרא לשמש את הצדיק. ברגע שאנחנו הולכים על פי העצות, על פי הדרך והדעת של הצדיק להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה כבר נקרא לשמש את הצדיק. כל שכן, באיפה שאדם יכול, כשלב ב', דבר נדבך נוסף בזה, שאדם יכול לגלות את הצדיק לעולם, לדבר מהצדיק, להפיץ את הצדיק. אבל יש אנשים שלא יכולים לעשות את זה, לא כל אחד בנוי לזה. לכן אפשר לעשות זיכוי הרבים בדרך אחרת. להתפלל על עם ישראל, זה גם זיכוי הרבים. שאדם מתפלל על עם ישראל, שעם ישראל יזכה לחזור בתשובה, ושרבנו יתגלה לכל הנשמות, ולעורר את כל הנשמות בתשובה, שאנחנו נתפלל על זה, זה גם נקרא זיכוי הרבים. כי לא כל אחד יכול, וכל אחד יש לו את התפקיד שלו. אבל ברגע שאנחנו מתפללים על עם ישראל, בזה נקרא שאנחנו משמשים את הצדיק גם בכלל, גם בפרט, כל אחד עם עצמו, וגם בכלל. שאל מישהו שאלה על הרב דסלר הזה. שאלה מאוד יפה. הוא אמר כך, הוא אמר שקודם לכן הרב דסלר הסביר לנו שכל מהות, כל מהות בריאת העולם ומתן תורה, שאנחנו נגיע לעבודה הפנימית, שנעשה את מעשינו לשם שמיים. בזה שחזל תקנו לנו עוד דרך לשמש את הצדיק, איך מתקיים הדרך הראשונה? הרי הקדוש ברוך הוא רצה שכל יהודי יעבוד לשם שמיים. זה שאנחנו מתבטלים לצדיק זה דבר גדול, אבל איך מתקיים מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שכל יהודי יעבוד לשם שמיים? אז זה הוא שאל על הרב דסלר. אמרתי לו, התשובה היא שאדם מתקרב לצדיק ומשמש את הצדיק, בזכות זה הוא גם יזכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא לשם שמיים. זה עומק הנקודה. עומק הנקודה שעל ידי ההתקרבות לצדיק, אנחנו זוכים להגיע למדרגה של לעבוד את הקדוש ברוך הוא לשם שמיים. שזה הצדיק נותן לנו את הכלים האלה. לכן, היום הראשון זה דין הקשיא. היום השני זה דין הרפיא. ביום הראשון דנים רק את הצדיקים. ביום השני דנים את כל אלה, כל עם ישראל, רואים להתקרב לצדיק או לא. אז כולם שואלים את השאלה, לפי זה, רבנו אמר, אני מעביר את האנשים שלי בברוך הוא של היום הראשון. מיד ביום הראשון מעביר את האנשים שלו. אבל העניין הוא שברגע שבאנו לרבנו, רבנו מיד מעלה אותנו כבר למדרגה של היום הראשון. מיד הוא מעלה אותנו למדרגה. כי עצם העובדה שאדם בא לצדיק, אז הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, אל תדאג, פלוני, אני כבר הוליך אותו בדרך הזאת. לכן, עוד לפני שהגענו לזה, אנחנו כבר שייכים למדרגה של היום הראשון. אז זה הסוד והיסוד של הדבר. שמתקרבים לצדיק, כל העניין של ההתקרבות לצדיק זה שנזכה להגיע לתכלית האמיתית, לעבוד את הקדוש ברוך הוא באמת לשם שמיים. זה, רבנו אומר את זה בליקוטי מוהר"ן, שזה, ולעבוד את הקדוש ברוך הוא לשם שמיים, הכוונה לזכות שהתורה והמצוות שאנחנו עושים יאירו לנו בלב, אהבת השם, יאירו לנו בלב, יראת השם, שנוכל להרגיש את הקשר ואת הקרבה לקדוש ברוך הוא, וזה תכלית כל הבריאה. אז עם כל זה, אנחנו צריכים ללכת להתכונן בעזרת השם לראש השנה, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיזכה אותנו ללב, לב טהור בא לאלוקים, אהבה ויראה בלב, ובזכות ובכוח רבנו נזכה שכל עם ישראל יזכה למדרגה הזאת, יזכה לגאולה ברחמים וחסדים.